בוקר טוב לכולם. טוב, היום אני הולך לספר לכם סיפור שאני חושב שכולנו צריכים ליישם אותו קצת בחיים. מספרים שאחד התלמידים של סוקרטס הגיע אליו ואמר לו, אתה שומע, אני רוצה לספר לך משהו. אז הוא אמר לו, תגיד, אתה לפני כן העברת את זה דרך שלושת המסננות? אז הוא אומר לו, מה זה שלושת המסננות? אז הוא אומר לו, המסננת הראשונה זו מסננת האמת. האם בדקת בעצמך שזה נכון לפני שאתה מספר לי? אז הוא אומר לו, האמת שלא. אז הוא אומר, אז תבדוק, ואחרי זה תבחן אם לספר לי. והוא אומר, אחרי שבחנתי מה לעשות. אז הוא אומר, אז תבחנת המסננת השנייה. האם מה שאתה הולך לספר לי זה משהו טוב? כי אם זה משהו רע, אז זה לא מעניין אותי לשמוע. אני מעוניין לשמוע רק דברים טובים. והמסננת השלישית, הוא שאל אותו מה זה. אז הוא אומר, האם זה נחוץ שאני אדע את המידע הזה? כי אם זה משהו שהוא לא נחוץ לי, אז חבל שתספר לי את זה. אני חושב שכולנו יכולים קצת ללמוד מהדבר הזה של שלושת המסננות, של האם מה שאנחנו שומעים ממישהו זו שמועה או הכללה או מישהו שיש לו אינטרס לספר את זה. הדבר הבא, האם זה משהו שהוא טוב, כי אם זה משהו לא טוב, יש אנשים שאוהבים להפיץ מה שנקרא חדשות רעות, ואם זה חדשות רעות אני גם לא מעוניין לשמוע אותם. יש אנשים שפשוט אוהבים למשוך אליהם את תשומת לב ולספר לכם חדשות רעות, מי עומד לפשוט רגל, מי בקשיים, מי חלה בסרטן, דברים נוראים. ובסוף, האם זה נחוץ? למה אתה מספר לי את זה? האם זה משהו שאתה צריך ממני? אני לפעמים ממש קוטע בן אדם ואומר לו, מה אבל אתה צריך ממני? אז הוא אומר לו, לא, כלום, רק רציתי לשתף אותך. אז תראו, אם אנחנו נקפיד על שלושת המסננות האלה, מסננת האמת, מסננת הטוב ומסננת הנחוץ, אני בטוח שהתקשורות שלנו אלינו ומאיתנו לאחרים יהיו הרבה יותר טובות. אז זה הטיפ שלי אליכם הבוקר, אני מאחל לכם שיהיה לכם יום נפלא ושבוע טוב. Bye-bye.